רוצים עכשיו שלום, לומר שלום לחבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, שלום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. אני לא יודע אם הצלחת לשמוע את הדברים שאומר בניטה, הוא אומר, לא יכול להיות שמדינת ישראל הגדולה והחזקה, שמצליחה לתקוף מעבר לים במדינות אויב רחוקות, לא מצליחה להתמודד עם חבורת הטרוריסטים הזאת. מה אתה אומר לו? א', אני מבין לחלוטין את הכעס. והוא צודק. אנחנו עד עכשיו לא מספקים לתושבי הדרום את תחושת הביטחון שמגיע להם. על זה אין מחלוקת. רק על מה צריך לזכור? צריך לזכור קודם כל שאין זבנג וגמרנו. ושאפשר לבוא ולכבוש את עזה. השאלה מה אנחנו עושים אחר כך. אנחנו נשארים בעזה, אנחנו לא נשארים בעזה. הפתרון לביטחון בעזה זה לא לפי טונאז' הפצצות שזורקים. אלא זו שאלה של מדיניות, וזו שאלה גם של המצב הביטחוני הכללי של מדינת ישראל. וכל מי שקצת עוקב כרגע מבין שהמצב הביטחוני שלנו הוא מורכב, הוא מורכב הרבה מעבר לגבול העזתי. ולכן אני סמוך ובטוח שגם ראש הממשלה וגם שר הביטחון, שאני מזכיר שראש הממשלה הזה זה ראש הממשלה שהוביל את ישראל לעשור הבטוח בתולדותיה, יודעים את העבודה, רוצים לא פחות מכל אחד אחר להביא ביטחון לתושבי הדרום, והם יעשו את זה. אתה יודע, חבר הכנסת מלביצקי, אני שומע אותך, והדברים שלך, יש בהם טעם, אין מה להגיד. אבל להגיד שמצב הביטחוני שלנו מורכב, אז קודם כל המצב הביטחוני של מדינת ישראל תמיד היה מורכב, ואני לא יכול להתנתק מהמחשבות, או מה ששמעתי לפני משהו כמו שנה לפחות, כאשר היה כאן גם, אגב, מהדרום היה פחות, אבל היה מצב ביטחוני, ראו התקפות חמורות לגבי הממשלה שלא עושה די. יכול להיות שהייתם נמהרים מדי, פופוליסטים מדי, מי שהבטיח של הנה, אנחנו נגיע וממשלת ימין על מלא, תעשה סוף סוף סדר, וכנראה שזה יותר מורכב. א', אין מחלוקת שזה מורכב. דבר שני, אני באמת לא ארחיב יותר מדי, אבל המצב הביטחוני היום הוא שונה לחלוטין ממה שהיה לפני שנה. שונה לחלוטין? זה לחלוטין. מטריד מה שאתה אומר, למרות שאתה לא יכול להרחיב. נכון, וצריך להיות מוטרדים, וצריך להבין שאנחנו פועלים בזירה מורכבת, וצריך להבין שמדובר פה בעניינים רציניים מאוד, ולכן כל דבר צריך לעשות בשום שכל, בחשיבה, וצריך בסופו של דבר להביא לתוצאה שאנחנו משנים מציאות בדרום. אין על זה מחלוקת. המציאות הזו לא יכולה להימשך. מה שאני אומר שצריך כרגע לתת עוד קצת אורך רוח וסבלנות לממשלה ולאנשים שמתעסקים בדבר הזה, ראש הממשלה ושר הביטחון, לבוא וכן להשיג פתרון לתושבי הדרום, ואני בטוח שהם רוצים לעשות את זה, לא, ויכולים זה לעשות את זה. יכול להיות שאולי כדאי להתייעץ עם ראש הממשלה לשעבר נפתלי בנט, עם שר הביטחון בני גנץ, שהצליחו להביא שנה, אולי אחת השקטות ביותר שהיה, לפחות בפן הזה, כן, של הדרום, לא מדבר על צירות אחרות כמובן, וגל הטרור שהתחיל כאן במרכז הארץ, אבל בפן הזה של הדרום, במשך כמעט שנה שלמה עד עלות השחר, היה כאן שקט, אז אולי כדאי להרים אליהם טלפון. לא. לא. למה? אני לא חושב שזה העניין, כי עוד פעם, אתה משווה קלמנטינות לעגבניות. המצב היום הוא לא המצב לפני שנה. אין בעיה, אתה אומר שהמצב דברים מורכב, אתה לא יכול להגיד, אני מתאר לעצמי שזה קשור לזירות אחרות ולגזרות אחרות ונוספות. אני מבין את הרמז שלך בתוך הדברים. אבל מול הדרום נוצר איזשהו נוסחת שקל. אוקיי. זה לא מול הדרום בלבד, מכיוון שזה טעות לחשוב שהדברים האלה נעשים בלי תאום. ולדעתי טעות לחשוב שההדלקה של השטח מכיוון עזה מגיעה במקרה. הרי זה לא באמת שמת מחבל כזה או אחר, הם לא באמת צריכים סיבה לבוא ולראות עלינו. הם מחפשים את המועד שמתאים להם להיכנס לאימות, ואנחנו צריכים לבחור את המועד שנכון לנו לבצע את מה שאנחנו צריכים לעשות מבחינה ביטחונית. ואני רוצה להזכיר שגם קודם בזירה של נסראללה, היו דיבורים על זה שזו תגובה רופסת וכו', ובדיעבד התברר שהפגיעה הייתה הרבה יותר משמעותית ממה שהבינו בהתחלה. ולכן באמת, אני מבין את הכאב של תושבי הדרום, אין לי להציע להם כרגע שום דבר חוץ מהזדהות, אין לי איך להתווכח איתם, הם צודקים. אבל יחד עם זאת, אני סמוך ובטוח ביכולתם של ראש הממשלה ושר הביטחון לשנות את המשוואה הזאת. אוקיי, איך אמר לוי אשכול, תנו לנו אשראי. שאלה נוספת שאני רוצה לשאול אותך, חבר הכנסת מלביצקי, לסיכום השיחה בינינו. מחר צפויה להתקיים הפגנה מחוץ לביתו של נשיא בית המשפט העליון בדימוס, מי שפרש לפני 16 שנים, אהרון ברק, החפלה המרוקאית, כפי שמציינים, מביאים את המרוקאים אל ביתו של אהרון ברק. אתה הולך להשתתף שם?
אני מחר בשיחות בבית הנשיא. לא, אבל זה בערב. זה בערב, אתה יכול... לא, יש לי לוח זמנים אחר מחר. אבל בוא, אני לא חושב שלצייר את אהרון ברק כתור מי שפרש 16 שנים, נכון, אבל הוא מקפיד להיות רלוונטי גם היום, הוא מקפיד להתבטא בהצהרות פוליטיות גם היום, ולכן אני לא רואה שום דבר נורא שמפגינים לו מתחת לבית. לא, לא, לא מגיע, אני שאלתי באמת אם אתה, רוצה, אם אתה רוצה להצטרף. לא, מחר יש לי לוח זמנים אחר. אגב, הזכרת בית הנשיא, אתה לא יכול לזרוק ככה בית הנשיא, מה הולך שם? מחר אנחנו הולכים לסיים את הסריקה הראשונית של כל הנושאים שעליהם אנחנו דנים. זה מה שעשינו עד עכשיו. ואחרי זה הולך להיות התכנסויות ולנסות להתחיל לצלול כבר, לקראת, להגיע לכל מיני מתווים של איך אנחנו מתקלים את כל הדבר הזה. כולם באים ואומרים, זה לא מתקדם, למה אין הסכמות? לא היו אמורות להיות הסכמות בשלב הזה, כי השלב הזה הוא באמת שלב הסריקה הראשונית, שבו כולנו מבינים את העמדות של כולם. ואני יכול להגיד לך, בצורה די מפתיעה, גם מבחינתי, יש פערים, אבל לא בהכל אנחנו כל כך רחוקים, כמו שחשבתי בהתחלה. כולל כולם? כולל יש עתיד וכולל מחנה הממלכתי? אני מתייחס לקואליציה ואופוזיציה. החלוקה של המפלגות שלהם היא לא רלוונטית בעיניי. אם אני אשאל אותך שאלה נקודתית, אתה תוכל לענות למשל בעניין הוועדה לבחירת שופטים, אם יש שם הסכמה לגבי הרוב שצריך להיות לקואליציה? לא, אין הסכמה. חבר הכנסת חנוך מלביצקי, הליכוד, אנחנו מאוד מודים לך. תודה לכם. תודה, ערב טוב.